לא, אתם חייבים לשמוע את הטרנד החדש של הדור הזה. הדור הזה מגיע לכיתות עם קליקר שסופר כל פעם שלוחצים עליו. עכשיו אתם שואלים אותי, רגע, כמו שיש לו מאבטחים בפורום שהם סופרים כל בן אדם שנכנס? כן, מסתבר שכן, זה בדיוק מה שזה. זה בטוח איזה משחק שאנחנו לא מבינים, כי אנחנו כבר התבגרנו ואנחנו מעל זה, וזה כבר לא, זה מה שזה עושה. מה מטרת העל? אין מטרת על. זה מגיע ל-9,999, ואז הם עושים עוד לחיצה וזה מתאפס. זה פשוט מגיע לאפס וסופר הכל מחדש. אני חייבת שמישהו יסביר לי. אני שוברת את הראש על זה יומיים. למה? מה, אני פשוט מבוגרת מדי, אז אני כבר לא מבינה דברים? כשהיה ספינרים, היינו מסובבים את זה כי זה היה נראה מגניב. היה לזה כזה תנועה ביד, זה היה כיפי כזה לשחק עם זה. היינו משחקים עם סליימים, כי זה היה מספק, כי היינו מכינים אותם מאפס, כי זה היה עושה סאונד קראנצ'י כזה. למה? אתם לוחצים? למה? אתם רואים את המספרים רצים, ומה זה נותן לכם? הם עושים את זה כל היום, מהבוקר עד הלילה. מעלים את זה לסטורי, הם שולחים את זה לחברים, הם מתגאים בזה. למה? לא מבינה, אני באמת רוצה לדעת. ועכשיו, אחרי שהתעצבנתם איתי, בואו נזכר בזה שהייתה לנו אפליקציה של ביצה, שהיינו לוחצים עליה ולא היה קורה כלום. היא הייתה כאילו פשוט נסתקת. כן, גם אני התחסמתי להיזכר שהייתי ככה.